המשך לכדורגל 109. עוד מעט אנחנו עושים בעיטות לשער. אלי רק ירד לי פה וצלם אותי עושה את זה. כן, אלי? אלי? לא נכנס. וואי, מה זה? מה זה מזיז את זה? זה מיתר, הוא גדול, הוא בוחר, הוא בועט גרוע, אבל הוא זורק טוב. זה מיתר. מיתר קלה, והעפתי את זה החוצה כדי שלא יפגע במשהו בבית. ומיתר מחמיץ בממש קצת. איי איי איי, איזה... למיתר כנראה אין מזל בביתות. נקרב את זה עכשיו. מיתר מנסה באחורית, הוא לא מצליח. עכשיו תראו מאיפה מיתר בועט. רגע, מיתר, הנה הוא. רגע מיתר, תרים את הידיים. רגע, תרים את הידיים. וואי, מיתר מחמיץ ממש רחוק. איי איי איי. הנה הכדור. כמו שאתם רואים זה ממש קרוב, אבל זה לא כמו שאתם חושבים. זה הגודל האמיתי. עכשיו מיתר מנסה בזריקה אחורית ומצליח, אבל הוא לא פגע בכלום בבית שלי חוץ מהמאוורר. ועכשיו אני הבאתי למיתר, אז חכו רגע, יצאנו לפרסומות. רגע, חכו רגע, נעצור רגע. וואי, מיתר מחמיץ רק בצד, אבל הוא הגיע למקום הנכון. פשוט יש תקלה בפתיחה. אם היינו פותחים יותר, כל ההזדמנויות שלו היו מגיעות. וואי, מה זה אף? יש יותר מדי רוח. יש כאלה דברים שמפורסמים ולא כדאי לעשות בבית, אוקיי? כמו למשל לזרוק את הכדור לכביש, להרוס דברים בבית, מהביתות. אז אל תנסו את זה בבית. אם אתם רוצים רק בחצר, אבל שלא ייכנס הביתה ושלא תנסו להכניס את זה הביתה. תודה. הנה מיתר עם הכדור. הופה, וואי, מיתר מחמיץ. מיתר מחמיץ. חכו רגע, יצאנו להפסקה.